איך לעשות כסף? זו שאלה טובה. אם הייתי יודע את התשובה, הייתי עכשיו בן אדם מאוד עשיר, אבל אני לא. אז אני אבא קריר. כן. איך לעשות כסף? זו שאלה טובה. אם הייתי יודע את התשובה, הייתי עכשיו בן אדם מאוד עשיר, אבל אני לא. אז אני אבא קריר. כן.